לקראת תום השירות הצבאי עברתי בהצלחה את מבחני הכניסה לבצלאל. עמדתי בתנאי הסף של האקדמיה לאמנות בירושלים ונקראתי לראיון אישי ואחרון. הייתי מאושר. תאר לנו כיצד אתה מעצב שלט חוצות ענק שבו מזרימים דם מדרום לבנון לבנק הדם בחיפה. שאלו אותי שלושת הבוחנים. דמי קפה בעורקיי, לשמע השאלה הפרובוקטיבית. רק לפני שנה דמי נשפך שם. תמיד הייתי ליברלי, אוהב אדם באשר הוא אדם, כולל אלו שהשתייכו לעמים שהתנכלו בעבר לחצי היהודי שבי. הייתי צנחן וישראלי גאה, כפי שהעידו המדים בריאיון. דעותיי היו פטריוטיות וציוניות, שאהדו כל פעולה אישית וציבורית שנועדה לבצר ולפתח את הפלא הישראלי. לא השכלתי אז כלל להבין את פשר אידיאולוגיית ההלקאה העצמית המתמדת שאפיינה את שוחרי התרבות, האומנות והתקשורת הישראליים. מרצי האקדמיה מנופחים מחשיבות עצמית הביטו בי מלמעלה וערבו לתשובתי. המעמד הזכיר לי את קבלת הפנים הצוננת שלה זכיתי כצנחן פצוע כשהצלחתי להשתחל לשבון צה"ל במחנה. מרבית הכתבים, הג'ובניקים, עתירי הקשרים וייחוס אהבות, הביטו עליי כאל עבם לוחמני ימני. היו גם פלצנים ופקצות שכינו אותי פשיסט על מעורבותי במלחמת לבנון. ההלם והגועל שחשתי כלפי הנחנכים המתנשאים תקף אותי שוב מול שלושת חברי הפנים עונדי משקפי אינטליגנט עגולים שהמשיכו לנעוץ בי מבט מצפים למוצא פי שיפיל אותי. מיד כשהתחלתי לענות על שאלתם הנבזית עצר אותי הבוחן בעל העברית הצחה וההבעה הסנובית. אתה מוכן ליצור כזאת אומנות ברברית ולא אנושית? עניתי שאני מנסה להתעלות ולהתעלם משאלתם השערורייתית ולעמוד באתגרים. זה לא עזר. השמאלנים קיבלו את מה שרצו ודחו אותי מבצלאל. אף שאיוריי הקסימו את הסובבים ואת המרצים עצמם, שהעירו לי מפורשות שיש לי כישרון מיוחד, באותו זמן הם הרסו לי את חלום הילדות להיחלץ מתנאי הפתיחה הגרועים, ולהיות אומן כוכב. אך נסתרות הן דרכי האל. מתוך שעת הנפש לאריסטוקרטים ביצעתי אז תפנית חדה ופניתי לצד הטכני שבי וסיימתי לימודי מכשור ובקרה. על אף שלא התמוגגתי ולא התבלטתי בתחום שבחרתי, המהפך פתח בפניי את הדרך לראות עולם ולהתפרנס בכבוד. כפי שהמליץ דודי אילינקה, עדיף להיות מהנדס חשמל עם תחביב של צייר מאשר צייר עם תרביב של מהנדס חשמל.